בחינת הבגרות שאלון 802 ממועד קיץ 2016. מאוד מאוד ממליץ לכם להיכנס לאתר לשאלון 802, אתם תראו כפתור עם פתרון בחינות בגרות משנים קודמות, תאתרו את הבחינה הזאת, תדפיסו אותה, תתמודדו איתה ממש לבד, ורק אחר כך תצפו הפתרון. יאללה, בואו נתחיל. שאלה ראשונה, בציור שלפנינו מוצגים שני גרפים, גרף אחד זה מינוס x בריבוע ועוד 4x, והגרף השני x בריבוע מינוס 3x מינוס 4. גרף מספר 1 חותך את ציר ה-x בנקודות a ו-b. בשלב ראשון אנחנו צריכים להתאים לכל גרף את הפונקציה המתאימה. אנחנו רואים שגרף 1, גרף מספר 1, זה פרבולה ישרה או בצורה מחייכת, וגרף 2 זה פרבולה הפוכה או בוכה. איך אנחנו נדע מי זאת הישרה ומי זאת הבוכה? לפי המקדם של ה-x. שלילי זה בוכה. אוקיי? אם המקדם של x בריבוע הוא שלילי, הפרבולה הפוכה. אם המקדם של x בריבוע חיובי, הפרבולה ישרה. בואו נענה על התשובה של א'. גרף 1, שזה הפרבולה הישרה, כלומר זה gx. וגרף 2, fx. בסעיף ב' צריך למצוא את נקודות a ו-b. אנחנו רואים ש-a ו-b קודם כל הם נמצאות על ציר ה-x. זה דבר ראשון, אנחנו יודעים שכל נקודה על ציר ה-x, ערך ה-y שלה שווה 0. זה דבר ראשון. אנחנו רואים, וגם זה נתון לנו בשאלה, שנקודות a ו-b נמצאות על הגרף של הפונקציה הישרה על gx. אז אנחנו ניקח את הפונקציה gx, נציב y שווה 0, בעצם ה-gx זה ה-y, ונפתור משוואה ריבועית, נקבל שתי תוצאות. אחת תוצאה שלילית, זה b, אחת תוצאה חיובית, זה a. בואו נעשה את זה. כדי לפתור את המשוואה הריבועית הזאת, אפשר כמובן לפתור את זה על ידי נוסחת השורשים הרגילה, אבל אני רוצה להראות לכם את הדרך הקצרה שאני מעדיף לעבוד, כאשר המקדם של x בריבוע 1, אני מאוד אוהב לעבוד עם פירוק טרינום. כלומר, אני מחפש שתי מספרים שהסכום שלהם הוא הערך של b, מינוס 3, והמכפלה שלהם זה c. שתי המספרים הללו זה בעצם מינוס 4 ו-1. מינוס 4, המכפלה של שתי המספרים הללו זה מינוס 4, וזה c. ואם אנחנו נחבר אותם, יצא הערך של b. אז אם אחרי שמצאתי שתי המספרים, אני יכול לכתוב, לפרק את הטרינום הזה לצורה הזאת. זה בעצם אותו דבר. אם אנחנו נפתח פה סוגריים, x בריבוע, x כפול x זה x בריבוע, x כפול 1 זה x, x כפול מינוס 4 זה מינוס 4x, ועוד ה-x הזה זה מינוס 3, ומינוס 4 כפול 1 זה מינוס 4. זאת אומרת, שתי הביטויים האלה הם זהים, אבל פירקתי את הטרינום לשתי מכפלות, ואז אני בקלות יכול להגיד ש-x מינוס 4 שווה 0, הרי יש לי פה שתי ביטויים שמכפלה 0, או שהביטוי הראשון 0, או שהביטוי השני 0. אז אם הביטוי הראשון 0, אז זה אומר ש-x שווה 4. וזה x1. אם הביטוי השני שווה 0, אז זה אומר ש-x שווה מינוס 1. זהו, פתרתי את המשוואה הריבועית. תראו באיזה מהירות. אבל אין בעיה, מי שרוצה גם לפתור את זה על פי נוסחת השורשים, יקבל את אותה תוצאה וזה בסדר גמור. בואו נמשיך הלאה. אז רוצים שנמצא את נקודות A, B, אז אנחנו נענה אבל תשובה מלאה, אנחנו לא משאירים את זה בצורה כזאת. אנחנו רואים לפי הסרטוט ש-B זה בחלק השלילי, אז B יהיה מינוס 1, 0, ו-A
שהוא החיובי, 4-0. ופה אני רגע עוצר, ואני באמת בודק שבאמת ה-B הוא אמור להיות קרוב יותר לראשית הצירים. ואכן, ה-B הוא הערך שלו מינוס 1, וה-A באמת אמור להיות רחוק יותר מ-B. אז תמיד תעשו את הקשר בין התוצאה לסרטוט. תוודאו שזה מסתדר לכם, כי אם יש לכם טעות, אתם יכולים לזהות את זה בשלב הזה. נמשיך הלאה. מצא את תחום החיוביות של גרף 1. אז אם אנחנו יודעים שזה מינוס 1 וזה 4, תחום החיוביות של גרף 1 זה בעצם איפה אנחנו מסתכלים, איפה הפונקציה נמצאת מעל ציר ה-X, באיזה תחום, באיזה תחום של X ה-Y חיובי. יכולים להסתכל על זה גם בצורה כזאת. אז אנחנו רואים איפה הוא חיובי, בקטע הזה, פה כבר ה-Y הופך להיות שלילי. אז פה הוא חיובי, וגם פה הוא חיובי. אז אני חוזר עוד פעם, אם אנחנו רוצים למצוא תחום חיוביות, אנחנו שואלים את עצמנו, לאילו ערכים של X, ערך ה-Y של הפונקציה חיובי. אז אנחנו רואים שכל ה-X'ים, כל ה-X'ים הקטנים ממינוס 1, וכל ה-X'ים הגדולים מ-4. זה התחום חיוביות. מצא את השיעורים של קודקוד גרף 2. אנחנו יכולים למצוא את הקודקוד על פי שתי דרכים, או על פי הנוסחה x קוד שווה מינוס b חלקי 2a. זה דרך אחת, כבר נראה אותה. והדרך השנייה זה בעצם לחשב פה את ציר הסימטריה, שזה גם ציר הסימטריה, בעצם ה-X שלו זה ה-X של הקודקוד. אז בואו נעשה את שתי הדרכים, וכל אחד יבחר את הדרך הנוחה לו והדרך שהוא מתחבר אליה. אוקיי, שלב ראשון, נחשב את זה בנוסחה קודקוד הפרבולה. דרך אגב, הנוסחה הזאת לא נמצאת בדף נוסחאות הרגיל, רק למי שיש התאמה של דף נוסחאות מורחב, רק שם היא נמצאת. אז אם אין לכם התאמה כזאת, אתם צריכים לזכור את זה בעל פה. אז x קוד, ה-x של הקודקוד, זה מינוס b חלקי 2a, כלומר זה שווה, אנחנו מדברים על גרף מספר 1, גרף מספר 2, הפרבולה ההפוכה, זה fx, אז b זה 4, חלקי 2a, חלקי מינוס 2. אומרת שווה 2. אז ה-x פה הוא 2, לפי הנוסחה. והדרך השנייה, אם אתם לא זוכרים את הנוסחה הזאת למשל, אז אתם תמיד יכולים לעשות, לקחת את ציר הסימטריה, כלומר, יש לנו פה 4 ופה אנחנו רואים שזה 0. אז הנקודה המרכזית, האמצעית, בין 4 ל-0, זה בעצם 2. 4 ועוד 0 חלקי 2 זה 2. אוקיי? המרחק פה הוא 2, והמרחק פה הוא 2. זה ציר הסימטריה. אז יש לנו שתי דרכים, שתיים מובילות לאותה נקודה. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את ה-Y. ניקח את ה-2, את ה-X, נציב את זה בפונקציה הזאת, ב-FX, ונמצא את ה-Y. F של 2, זה בעצם ה-Y, זה מינוס 2 בריבוע, ועוד 4 כפול 2. שימו לב, פה המינוס הוא מחוץ לחזקה. כן? זה לא מינוס 2 בסוגריים בריבוע, המינוס פה הוא מחוץ לחזקה. אז קודם כל עושים את החזקה, ואחר כך מצמדים לו את המינוס. זה כאילו היה כתוב פה מינוס 1 כפול הביטוי הזה. אז קודם כל מחשבים את הביטוי, ואז מכפילים במינוס 1. אז זה שווה מינוס 2 זה מינוס 4, ועוד 8. כלומר, זה שווה ל-4. אז אנחנו נגיד שקודקוד הפרבולה, קודקוד fx שווה ה-x 2 וה-y 4. וזהו, זה התוצאה של
סעיף האחרון, ואנחנו עוברים הלאה. כאשר מסדרים את המשכורות של 10 עובדים בסדר עולה, מהמשכורת הנמוכה עד המשכורת הגבוהה, מקבלים סדרה חשבונית. המשכורת הנמוכה ביותר 5,000 ש"ח, והמשכורת הרביעית היא 8,300 ש"ח. חשבת הפרש הסדרה החשבונית. קודם כל בוא נרשום לנו, נתרגם לנו את כל המלל הזה למונחים של סדרה חשבונית. אומרים לנו שהמשכורת הנמוכה ביותר היא 5,000, זאת אומרת A1 שווה 5,000. המשכורת הרביעית היא 8,300, אז A4 8,300. אז עד כאן הסרטון החופשי. אם אתם רוצים לצפות בהמשך הסרטון ולראות פתרון מלא של בחינת הבגרות, כנסו לאתר הגורים. ובאותה הזדמנות אני רוצה רק להמליץ לכם שאתם חייבים להכניס לכם טוב טוב לראש שאין תחליף לתרגול ועבודה עצמאית שלכם. בלי שמורה בכיתה יפתור את התרגיל ואתם תסתכלו עליו, בלי שהמורה הפרטי יראה לכם איך לפתור את התרגיל, וגם בלי עזרה ממורה באינטרנט. רק אתם לבד עם עצמכם. רק אחרי שתשבו לבד ותתמודדו באופן עצמאי עם בחינה, תדעו באמת האם אתם מוכנים או לא מוכנים לבחינה, ותוכלו גם לזהות את הנושאים בהם אתם מתקשים ועליהם אתם צריכים לחזור. לכן אני ממליץ לכם להיכנס לאתר, להדפיס את הבחינה ולפתור את כולה לבד. ובכל מקרה אני מאחל לכם המון הצלחה בבחינה, ואני מאוד מקווה לפגוש אתכם באתר. להתראות.